ברוכים הבאים לספרס ישראל, אני רפי בן דוד, איתי בועז גולדשמיט וחנן שטיין. אהלן, חנן, תודה שהצטרפת מהמילואים, אנחנו מבינים שאתה ממש הגעת היום ומחר כבר חוזר. אז באמת תודה שאתה, על מה שאתה עושה כמובן, ושהצטרפת אלינו. כן, אני מבחינתי לדלות כל רגע שיש בו קצת ניחוח של שגרה, אני עף על זה לגמרי, אז מבחינתי זה תענוג גדול להיות פה. כאילו אתה כנראה מהמרוצים שהיו מהתוצאה אתמול. כאילו מבחינתך, בסדר, העיקר לא להיות, להיות קצת בבית. התוצאה? אתה יודע, כמה שאפשר. מה אני אגיד לך? השאלה אם התוצאה זה הסיפור. אה, יש... כן, או... זה נכון, כי אני מכין את הליינאפ לפרק ואני אומר, מתי מגיעים למה שקרה במשחק? כאילו, הכל מסביב זה הרבה יותר רלוונטי מהמשחק הזה. הרי, כאילו, היה פה איזה 40 דקות שיכולות לגמור קבוצה, כאילו, מה עוד לא קרה? חוץ מאיזה אסטרואיד שיפגע בספסל שלנו, אז לא, הכל קרה כנראה. כן, באתי להגיד גם איזה צבע אדום שם, אבל... כן. טוב, בועז, גם אתה היית, טיילת לך ולא היית, טיילת, כאילו, היית בחו"ל איפשהו, ולא היית, אז טוב לראות אותך גם כן. כן, טוב לחזור. אני מרגיש שזה ההרכב שרץ, זה כמה מחזורים בתחילת העונה, אני, אתה וחנן. נכון, היה ואז, תצוגות טובות. כן, ואז אני לא יודע מה קרה, החלטת לעשות פה קצת רוטציות, ושלחנו את חנן לחזית, אז אולי צריך לחזור לפאונדיישנס. כן, להרכב ההורים. בגלל זה מקליטים באיזה 11 בלילה. אה, יפה. כן. טוב, אז בוא ניגש לעניין. אנחנו מקליטים ברביעי, שלשום ביום שני בערב, משחק נגד צ'לסי. כמובן, דרבי שתמיד גורם לאמוציות מוגברות, והמשחק הזה כאילו הציג את האמוציות שבדרך כלל יש במשחקים האלה בינינו לבינם. שתי הרחקות, שתי פציעות מאוד משמעותיות מבחינת השחקנים שנפצעו. מבחינת הזמן אנחנו לא יודעים עדיין. ונדן ון עוד צריך לעבור בדיקות. יש תמונה שרצה שלו היום שהוא במתחם אימונים והוא נראה בלי קביים, אז כולה יש כאלה כבר שמתחילים להריץ טיעונים שאולי הוא בריא. מדיסון זה נשמע יותר כמו איזה אה, משהו נוק. בגלל העניין של החילופים, וכן, אבל הוא לא יתאמן היום, אז אני לא יודע כאילו מה קורה עם זה, וגם פורו לא יתאמן היום, אז אם כבר על הדרך, וכמובן רישרלסון, לא שאולי נגיע אליו בהמשך. אז זה כאילו קריסה כזאת, קריסה טוטאלית. אני, כאילו גם ההרחקות, גם הפציעות, איך אנחנו מתאוששים מזה, בועז? כאילו מה... זה יותר זהו, גרוע מההפסד, יכול להיות. אולי כדאי באמת לפרק את זה, לדעתי, לשלושה גורמים עיקריים. הראשון זה ההפסד, עצם זה שהפסדנו לראשונה עונה, כן. ואיך שנראינו על המגרש שגרם לנו להפסיד. הדבר השני זה ההרחקות, והדבר השלישי זה הפציעות. כי אני באמת חושב שכל אחד בנפרד הוא משהו שצריך להתייחס אליו, ויש עכשיו איזושהי אווירת סוף עולם, כי כולם קרו באותו משחק ביחד. כן. בוא נתחיל אבל עם ההפסד, עם הצורת משחק. או, יופי. נתחיל בזה. והתחלתי לחשוב על זה, כי אני שנייה אגע בצורת משחק, התחלתי לחשוב על זה אם הייתי מעדיף, נגיד, לנצח את צ'לסי, ולקחת הפסד נגד וולפס, או הפוך. כאילו אם היו אומרים לך, אתה מנצח את צ'לסי, אבל מפסיד נגד וולפס, או מפסיד לצ'לסי ומנצח את וולפס שבוע הבא. אז כאילו, אני לא רואה יותר מדי משמעות ליריבה, בטח כשצ'לסי לא באמת כרגע מתחרה איתנו על אותם מקומות בליגה, וההפסד הזה ידענו שהוא היה צריך לבוא מתישהו. כן. מה ש... וידענו, חיכינו, ידענו, זה היה לנו כאילו, טוב יאללה, מתי זה יקרה? שבוע הבא, שבוע הבא, שבוע הבא. מה שמדאיג,
זה איך שנראינו על המגרש. זה הרגיש שרבע שעה הראשונה שיחקנו מעולה, ואני נותן את הביתיות, אני נותן את הקרדיט לביתיות ולזה שאנחנו תמיד פותחים חזק, ואני מעריך שפוץ' אמר להם, אוקיי, רבע שעה רק תספגו את ה-soak up the pressure, מה שנקרא, אבל החל מאחרי רבע שעה, זה היה נראה כאילו פוץ' ממש קרא אותנו, הכין את הקבוצה ופיצח את השיטה, וזה מאוד מדאיג, כי אם הוא עשה את זה, יעשו את זה עוד מאמנים, ופשוט הוציאו אותנו מאיזון. אני מדבר על לפני הרחקות ופציעות ודברים כאלה. המצב היה כזה שצ'לסי פשוט הוציאו אותנו מאיזון, כבשו שער או שניים שנפסלו לפני ההרחקה, וזה מאוד מדאיג. זה מאוד מאוד מדאיג. אנחנו, כאילו, השעה הראשונה בדקה שישית, ואז ראינו, כמו שאמרת, זה רבע שעה שכאילו לחצנו, גם אני לא זוכר בדיוק מתי היה השער של סון שנפסל. זה היה ב15 דקות האלה נראה לי, אבל כן, אם אני לא טועה. ובאמת נראינו מעולה. אבל יש משהו בהגנה הזאת של מול המהירות של בעיקר סטרלינג. ניצלו את זה פשוט, וכל פעם הגיעו למצבים האלה, ואנחנו ראינו את זה במשחקים אחרים גם, שאנחנו מפקיעים את השער הראשון, ואז לא מצליחים להרוג משחק. זה לא הפעם הראשונה שאנחנו רואים את זה, הפעם המקרים הצטברו וזה הגיע למצב שהחוסר, לא זה שלא הצלחנו להפקיע שער שני, גרם לנו פשוט להתרסקות בגלל האדומים, פציעות והכל. אז אני לא, יכול להיות שזה גם פוצ'טינו וההכנה שלו, אבל אני לא יודע, אנחנו דיברנו במהלך המשחק בועז, ואמרנו שחייבים להפקיע את השני, וזה ראו שזה קריטי, כאילו להרגיע את המשחק הזה, כי באמת זה הלך לכיוון העצבני והכל. רומרו היה יכול לקבל כרטיס אדום גם לפני, עם על המכה כן, הקטנה לקולוויל. היה צריך לקבל. אז משהו במשחקים האלה, זה לא קרה לנו באצטדיון, אז בעצם גם שנה שעברה נראה לי היה בלאגן קצת עם זייח והכל. משהו מול צ'לסי, זה נראה כמו יריבות עם השחקנים יותר מאשר משהו אחר, בניגוד לארסנל, שזה יריבות היסטורית על המיקום, כאילו מיקום גיאוגרפי יותר. עם צ'לסי זה נראה כאילו לא משנה מי השחקנים, הם פשוט לא יסבלו אחד את השני. וכשיש לך את רומרו, שעד עכשיו הוא היה שקול ורגוע, הוא פשוט יצא חסר אחריות בסופו של דבר. למרות, אדום או לא אדום, לא משנה, כאילו, הפאול של אדום, יש כאלה שאומרים שלא, כן, רובם אומרים שכן, אבל כאילו, אתה צריך להיות אחראי קצת יותר, אז זה כאילו פשוט גמר את המשחק בסופו של דבר. ואין לי מה להגיד, זה חבל, כאילו, כי באמת רבע שעה, כאילו, חנן, רבע שעה היינו נראים נהדר, וכאילו, מה באמת גרם לאיבוד השתנות הזאת? יש לי הרגשה שזה דווקא התחיל עוד מלפני. אני חושב שאם אני אפילו רגע הולך אחורה גם להתכתבויות כאילו בינינו וגם לפרק הקודם בפוד, ובאמת היה הרבה שיח גם על המיקום שלנו בליגה. לא, אני לא מאשים מישהו באופטימיות יתר חס ושלום, אבל באמת היה דיבור על זה שאנחנו במקום טוב, צ'לסי במקום רע, וגם באמת כל הזמן הזה שהיה להמתין בין לבין. ואני באיזושהי תחושה שהיה איזה משהו מנטלי פה שלא עבד כמו שצריך, כי בעצם זאת יריבה שתמיד תמיד יש איתה עניינים, כאילו Battle of the Bridge פלוס כל מיני אירועים תמיד שקורים שם, כמו שאמרת רפי, אני מסכים, יש איזה משהו שם שחקנים, יש איזה וייבים כאלה מגעילים, ואני חושב שהכל ביחד פלוס הסיפור הזה של להיות top of the league ולהרגיש בלתי מנוצחים, אני חושב שבאיזשהו מקום שכחנו את ההזרה של מאור מהפרי סיזון, שאנחנו כאילו מרחק מאוד מאוד, אנחנו הולכים על חבל דק כל הזמן, כאילו אתה מרחק של פציעה אחת מלהפוך להיות הגנה גרועה או קישור לא מתפקד, והתקפה אפשר גם עליה לדבר שהיא לא מספיק פוגעת השנה,
היא לא, כמו שאתה הורגת משחקים, לא מוחצת את היריבות. ואני טועה משהו שם מתערבב פשוט, כי באמת הייתה התחלה טובה, והייתה תחושה כזאת טובה, ופתאום כשצ'לסי התחילו טיפה להיכנס לעניינים, פתאום כאילו קיבלו רגליים קרות, כאילו פתאום הרגישו, רגע, אולי אנחנו לא באמת בלתי מנוצחים כמו שאנחנו חושבים, ואז פתאום מתחילות כל העיבוד עשתונות, העבירות, הצהובים, ועוד לפני זה, היו גם כל מיני עיבודי כדור כאלה, נורא מעצבנים במקומות, איך לומר, אסטרטגיים עבור צ'לסי. כן, מנטלי, בקיצור. כן, כאילו היה שם את המסירה הזאת, הרוחב הזה שפורו ניסה להביא, אני לא זוכר באיזה דקה זה כן, היה, כן. כן, שכמעט נגמר בגול. היצירה מדהימה של ויקריו. כן, כן, ניתן איזה, כאילו אם כבר אנחנו מדברים על זה, אז באמת השחקן היחיד שבאמת התרומם לאירוע ולא איבד את זה, זה ויקריו, פשוט, כן, וואו, הוא פשוט יצא גבר, כאילו, מלך, אין דרך אחרת לתאר אותו. גם סון, אני חייב לציין אותו, סון לא הפסיק לרוץ, לא הפסיק להילחם, לא הפסיק לעבוד, אבל באמת ויקריו שם היה כמה רמות מעל כולם. כן. טוב, אה, בואו ניגע אבל עכשיו במה ש... כאילו בסופו של דבר מה שעשה את כל המשחק הזה, לקח אותו לאן שהוא. אוקיי, אז אדום לרומרו, נסכים לזה? אני לא יודע, כאילו, אני מאמין שנסכים לזה, כי בסופו של דבר נכנס עם הרגל, למרות שאני באותו רגע ועדיין חושב איפה הוא אמור לשים את הרגל בדיוק, אבל היית יכול ללכת לזה במצב ואם זה לא היה קורה, בעדינות. אז זה היה קורה כנראה 5 כן, דקות אחרי, וזה היה צריך לקרות גם 5 דקות לפני. כן, הוא בא במשחק, הצליחו להביא אותו לעמוד ארגנטינאי זוהם שיוצא באדום. כן, וזה בלי שקוקורלה על המגרש. כן, טוב, צהוב שני של אודוג'י, חוסר אחריות, באמת, חוסר אחריות. אני לא זוכר אפילו מה היה הצהוב כן. הראשון שלו, נראה לי גם כן היה כזה על סתם. הצהוב הראשון היה מאוד גליץ' קדימה עם מפוקפק. שתי הרגליים. נכון, שהוא לא נגע בו אפילו. כן. לא, הגיע לכדור, אבל הכניסה עצמה הייתה כן, מסוכנת, שזה גם כן, בפוטנציאל. לך כמו שצריך לכדור, אין שום סיבה ללכת ככה. אז צהוב שני דקה 55, ואז אנג' במה שיש כאלה שאומרים שזה נאיביות, יש כאלה שאומרים שזה, אה, לא יודע, כאילו, אה, כאילו להיות גיבור, לא, אין לי, לא, משום מה המילה לא עולה לי עכשיו לראש. משחק קו גבוה, בתשעה שחקנים, ומנסה לתקוף, מנסה לתקוף את צ'לסי, מצליח לתקוף את צ'לסי, והיה שם ריצות של סטרלינג ומורדיוק, איך שקוראים לה, מודריק. מודריק, סליחה, ברח לי השם שלו. כל פעם מישהו אחר הגיע למצבים מול ויקריו, כמו שציינו, משחק ענק של ויקריו, שיחק כאילו, עשה מה שנויר היה עושה בשיא שלו. אה, אז השאלה שמתבקשת, אם זה היה מהלך חכם של אנג' לשחק קו הגנה גבוה, מאוד מאוד גבוה, אפילו יותר גבוה ממה שאנחנו משחקים בדרך כלל, עם תשעה שחקנים, או שזה לא מהלך חכם. בוא, אז מה, לאיזה כיוון אתה הולך? תשמע, כל דבר שנגיד עכשיו בוא נמסגר את זה לפני, וברור שזה בדיעבד. כן, כאילו, מלכתחילה אתה לא יכול לדעת מה היה הדבר הנכון. יש פה הימור מסוים. אני חושב שלי, דרך אגב, המשחק הזה הרגיש המון כמו ההפסד לביירן, 7-2, שפשוט כאילו עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ממש בדקות הסיום, שגורם לך להגיד, אוקיי, אולי באיזשהו מקום יש איזושהי נקודת זמן שאתה צריך לנסות לשמור על איזשהו כבוד מינימלי ולא לרדת בתבוסה. כן, צ'לסי פשוט צוותיים בהבנה של מה זה נבדל, והם נתפסו בנבדל וואו, מלא פעמים, אני יכול לבדוק כמה בדיוק, אבל זה היה פשוט 7 נבדלים לצ'לסי, ועם קבוצה שיודעת קצת יותר איך לתקוף, מלכודות נבדל, שזה לא היה מלכודת, כי עמדנו על החצי, אנשים, כן, ראיתי באינטרנט, קוראים לזה מערך 071. אז המשחק הזה נגמר 8-1, 7-1, ואני חושב שבסיטואציה של 9 שחקנים ו-1-1, אני הייתי מעדיף
או מה זה מעדיף? אני חושב שהייתה סבירות גבוהה יותר לנסות לשמור על התיקו הזה בהתגוננות, ואולי עקיצה, מאשר באיך שעשינו, שזה היה סוג של בוא נסמוך על המגנים שנשארו, שהם על המגרש, שזה לא המגנים הטובים שלנו, נמשיך ללחוץ אותם, נקווה שהם לא יכבשו, ואולי אפילו נכבוש. אתה כאילו באמת חושב באיזשהו... אבל ששחקנים כמו דייר ורויאל היו מסוגלים להחזיק קו הגנה לא, מול צ'לסי? אבל כאילו הם נדרשו לעשות את זה בשני הסיטואציות, פשוט בסיטואציה אחת הם עמדו על החצי, ובסיטואציה של התגוננות הייתי מצפה מהם להיות על ה-16, וקצת לצופף יותר. אני טוען בגדול, שאנג' בתשעה שחקנים אמר אוקיי, יש לי שתי אפשרויות, או שאני מתגונן ומנסה לשמור על התיקו, ואז בעצם יש לי סיכון לחטוף גול כן. ולהפסיד, או כמו שהיה נגד ליברפול. כן, או שאני יוצא קדימה בכל הכוח, ואולי אני אפילו גונב פה ניצחון, אבל אני משחק גבוה. עכשיו, אני חושב שסיכוי מול סיכון, איך שאנג' בחר לשחק, הסיכוי לניצחון שלנו, או תיקו שלנו היה נמוך, והסיכון היה אדיר. אני חושב שבהתגוננות, הסיכוי היה גבוה יותר להוציא תיקו, והסיכון היה טיפה נמוך יותר. עדיין, תשעה שחקנים, הסיכון הוא גבוה כך או כך, אבל אני חושב שאנג' היה צריך לפעול אחרת, אה, ולחרוג מהאנג'בול. אני לא אני מסכים. דווקא, אני גם לא מסכים, ויש לי איזה משהו כזה באמצע דווקא. אוקיי, אז אני אלך לכיוון הקיצוני אחרי זה. יאללה, לך. אתה רוצה תתחיל אתה. להתחיל לא, מהקיצוני לא, לא, ואני... לא, טוב. לא, לא. אז אני שלא אני יקפיצו דווקא אותך באמצע, אז... האמת היא שאני ככה באמת הייתי בתחושה שדווקא, אפילו ברמה המנטלית, אני חושב על סיטואציה שבה אנחנו מפסידים 2-1, אחרי שהתגוננו, או 3-1, בוא נגיד 2-1, שזה היה זה משהו דחוק, סטייל מה שאנחנו עשינו מול ליברפול, ואתה יכול לצאת שבור ממשחק הזה. כי אתה השערות, כאילו אתה מורט אותם, והתקפי לב, כאילו כל דקה ומשהו כזה. עכשיו, דווקא איזה משהו בכניסה של בנטנקור, שהוא נכנס חם, והוא רץ ולוחץ, וסון רץ לכל מקום ולוחץ, ובאמת ראית, וביסומה שבאמת עשה מאמץ. עכשיו, הגיע איזשהו שלב, שמן הסתם כשתשעה שחקנים רודפים אחרי כדור מול 11, שמן הסתם האנרגיות הולכות ויורדות. ואני חושב שבאיזשהו שלב, נגיד קרוב לדקה 80, היה אפשר להתגמש. קצת ללכת אחורה, אפילו לעשות את זה הדרגתי כדי לא, אתה יודע, להזמין יותר מדי את ההתקפות בבת אחת. וההתעקשות, לדעתי, הבעיה הייתה שהוא כאילו ניסה ללכת על זה יותר מדי עד הסוף. אני חושב שאם דקה 80, 82, הוא היה קצת לוקח אחורה, זה היה טיפה יותר מאוזן, אפרופו החישוב סיכוי סיכון. תשמע, האדום השני היה בדקה 55. כן, זה... והשאר היה בדקה 75. זה אומר שהיה 20 דקות ששיחקנו ככה, עם 9 שחקנים, כאילו, והם לא הצליחו להפקיע. אני חושב שאם היה, בוא נגיד, היו מפקיעים דקה 75 ואז דקה 80 את ה-3-1, היינו רואים שינוי. כי המשחק נהיה גמור. גם ב-2-1 אנחנו תקפנו. הגענו להזדמנויות. כבשנו אפילו, דייר כבש, לדעתי זה היה אחרי ה-2-1. בנטנקור שם החטיא, סון גם כן החטיא. זה... ואז כאילו בדקה 93 ספגת את ה-3-1. כאילו בדקה 93 זהו, נגמר המשחק, כאילו לא... כבר אין לו מה לעשות חילופים, לא נראה לי שנשאר חילופים אפילו. אז סיים. כאילו זה פשוט להעביר את הזמן, רק כדי שיגמר בתוצאה מינימלית. אני חושב, אם זה היה קורה לפני, כנראה שהיינו רואים את מה שחנן ובועז אתה אמרת. היינו רואים איזשהו שינוי, לנטוש את הקו הגנה גבוה ולשחק בונקר להעביר את הזמן. אבל זה לא קרה. ולדעתי זה מה שאנג' ניסה להשיג. איכשהו לדחוף את זה כמה שיותר רחוק. ופה זה הצליח, כאילו, אנחנו רואים את המשחק הזה, זה היה משחק הזיה. ועם 9 שחקנים יכולת להפקיע, כאילו, באמת, כאילו, היינו קרובים להשוות, היינו קרובים להשיג שם נקודות. ולא תודה. סתם הקהל, לא, אולי היינו מפקיעים עוד אחד, לך תדע. אבל אתה יודע, רפי, אולי זה חלק מהסיפור.
אני לא יודע אם מישהו חשב ותכנן את זה, וזה הכל פה בחוכמת הבדיעבד, אבל אני חושב אני שהמשחק רוצה הזה, לעצור למרות אותך רגע, ההפסד, אין סיכוי שמישהו תכנן משהו. זה קרה במהלך משחק. לא, זה לא יכול להיות כן, מתוכנן. לא, אבל אני מדבר על הבחירה, איך לעמוד כשאתה כבר בתשעה שחקנים. ואני חושב שבסוף יצאת עם בוסט מנטלי בדיוק. מהסיפור הזה. ויכול להיות שאפילו למרות התוצאה המרגיזה, יכול להיות שזה היה שווה את זה. כאילו זה משחק כאילו 4-1, כאילו בואו נזכור רגע איפה כולנו היינו, טוב, היה גם קונטקסט רחב ברקע במשחק נגד ביירן, אבל יצאנו שבורים מהמשחק הזה. כן. אז אבל פה מבחינתי זה כמו 2-1, כאילו זה מה שאני מרגיש, אני לא מרגיש 4-1, אני לא מרגיש שחטפתי עכשיו תבוסה. כי הייתי אמור אה, להפסיד, בתשעה שחקנים הייתי אמור להפסיד, לדעתי ואם היינו זה היה מפסידים. 5-1? אז זה היה 5-1, וגם אם זה היה 6-1, בתשעה שחקנים אתה אומר כאילו, השאלה גם, עוד פעם, הבנתי. השאלה גם מתי זה קרה. ברגע שזה קרה בדקה 93, אז כאילו, בסדר, המשחק כבר גמור בדקה 93. ברגע שלא הצלחת, נראה לי שסון לא הצליח להפקיע, אז זהו, כאילו, נגמרו האנרגיות. כן. כאילו, זה היה החותמת שאוקיי, הכל נגמר, והם הורידו הילוך וכבר לא יכלו, ואז פתאום הם הצליחו להפקיע את השני שערים האלה. עוד פעם, אם זה היה קורה מוקדם יותר, היינו לדעתי רואים משהו אחר. אבל להגיע, הנקודה של אנג' לא ללכת עם השחקני הגנה של דייר, אני לא בטוח, הוא שיחק השנה בכלל. לא דייר כזה, שיחק במשחק הראשון, לא? כן? בתיקו נגד... לדעתי סנצ'ז שיחק. זה היה סנצ'ז? נראה לי מיקי אז, וסנצ'ז אחרי שרומרו נפצע. אז כן, לא משנה, הוא נראה. בקושי שיחק, הוא לא סופרים אותו. ואז להעלות את רויאליטו ועם אויברג, כאילו אלה שחקני ההגנה שהיה לנו. זה לא, אנחנו יודעים מה שחקני ההגנה האלה יודעים לתת בקו 4, או במשחק הגנתי. זה היה קורה, היינו סופגים את השער, לא משנה, אין שום סצנריו במשחק הזה שהיינו מוציאים נקודה פה, לדעתי. אבל איכשהו, כאילו אנג' הגיע להכי קרוב שאפשר כדי להשיג את הנקודה הזאת. פשוט היה שם את הנגיחה כנראה של בנטנקור, איכשהו נגע לו בשיער, וזה כן הגיע עם מהראש שלו, או שלא, לא יודע, יש סרטונים שמראים שהנגיחה לדייר הגיעה מראש של שחקן אחר, ובנטנקור נכנס לתוך נגיחה מול שער ריק, ואיכשהו הוא מפספס את זה, משהו שכנראה מרוב ההתלהבות הוא פספס. אז כאילו באמת אנג' הביא אותנו הכי קרוב שאפשר להשיג, לכבוש בתשעה שחקנים. ראינו את אותו דבר של ליברפול, זו קבוצה שעם שחקני הגנה יותר טובים נגדנו, והם עדיין ספגו. שער רק עצמי בדקה אנג' 96. מסוגל שנתבזה בלי להרגיש שהתבזינו, אתה מבין? בן אדם מוכשר. כן, כאילו מקבלים סטנד אינוביישן. כולם כאילו יוצאים, אוקיי, אם הצלחנו לעשות את זה בתשעה שחקנים מול, לא משנה, צ'לסי זה כמה טובים, לא טובים. זה לא כזה משנה משחק נגד צ'לסי איך מגיעים, הם תמיד איכשהו מצליחים לדפוק אותנו. זה ממש לא משנה איך הם מגיעים. אז כאילו, וואלה, אני לא מבואס, אני כאילו, שזה מוזר, אני יותר דואג לעתיד בגלל ממה שקרה בגלל מסביב. הפציעות. כן. כן. וזה, לא יודע, אני לא בטוח שזה היה קורה בדרך אחרת. יכול להיות, אין לי מושג, כאילו אני זה, יכול להסכים עם זה. אני יכול להסכים עם זה שכאילו אנג' הביא אותנו הכי קרוב לכבוש, אבל כאילו בסוף איך נאמר קצת בוואטסאפ, מבחן התוצאה הוא מה שקובע. אה, לטבלה, כן? כן, אנחנו גם אמרתם פה שמנטלית הערך לסיים את המשחק איך שסיימנו, ואני יכול גם להסכים עם זה, אבל אם כן היינו מצליחים לשמור על התיקו, אז במבחן התוצאה היית אומר, אוקיי, כן הצלחנו לשמור על תיקו, גם נכון, כאילו כששיחקנו בונקר, ויכול להיות שזה גם היה מוסיף ערך לבוא ולהגיד, כשצריך, אנחנו גם יודעים לשחק בונקר, לשמור על תוצאה. אני מקווה שלא נידרש לזה שוב בעתיד, אבל זה טוב לדעת שיש את היכולת, ואם זה לא עולה אפילו כאופציה, באיזשהו מקום זה מראה על חוסר גמישות מחשבתית של אנג', שזה גם כאילו כמו שהיינו אומרים על קונטה, שאין שום סיכוי בעולם שהוא יעלה עם רביעייה אחורית. זה כן, לא קיימת כזאת אופציה. הדבר הזה הוא מגביל אותך, כי אין לך את הגמישות המחשבתית. אם אנג' רגיל לשחק אנג' בול, אבל המציאות זורקת לו בפנים שתי אדומים ופציעה,
שתי פציעות, אז אולי כדאי כן להשאיר מקום טיפה לגמישות מחשבתית. מה שכן, בהזדמנות האחרונה של סון, רציתי להגיד את זה, שהוא החמיץ, היה לי פלשבק למשקוף של יאן בחצי גמר נגד אייקס. לפני הגול של לוקאס, כן, שכאילו שאתה אומר, אין, זהו, זה זה לא יקרה. כאילו, זה היה הצ'אנס, כן. זה היה הצ'אנס, וזה לא קרה, ואפשר לכבות את הטלוויזיה, וכנראה פעם ביובל יש עוד צ'אנס, כמו עם לוקאס, אבל כן, אם זה היה נכנס, אני לא יודע, אני חושב שהייתי צריך לקנות טלוויזיה חדשה. אם דייר היו מאשרים את השער וואו, שלו, היית צריך לקנות טלוויזיה וואו, חדשה. זה, איזה ביצוע ממש, מלוטש. כן. את האמת, הוא נכנס והיה בסדר, כאילו, במה שיכל לעשות, לדעתי הוא היה בסדר. כן, אבל זה תפור עליו, כאילו, כן. בוא תכניס אותו כשהמצב חרא והוא יעשה עבודה סבבה, אז כולם יתלהבו ויגידו, כאילו, וואו, שאפו, עשה עבודה מעולה. כאילו, אתה יודע, הבית בוער כבר, אז הוא לא יציל את הבית משרפה. אני חושב שזה גם הכל ביחס לציפיות ממנו. כן. כאילו הרי לא ציפית מדייר לתפקד בקו הגנה גבוה, בינינו גם ראינו שדייר לא הכי מתפקד בקו הגנה נמוך. שזה בדיוק אה, הנקודה שלי, כן, שכאילו, אני... הסיבה לסגנון הזה לדעתי. Mm. ועוד פעם, אם היינו סופגים בדקה ה-60 את ה-2-1, ובדקה ה-70 את ה-3-1, לדעתי כבר היינו, הוא היה משנה. הוא לא נראה לי קונטה, הוא לא נראה לי מוריניו, שהוא מקובע. ואנחנו, כאילו, במהלך משחק זה הרבה יותר קשה. ביום מה שבת, שכן, אנחנו נראה את התשובה לזה, פשוט. בתשעה שחקנים, עוד דבר שנזכרתי בו, אמ, הוא כן שינה קצת את המשחק ההתקפי, וכן הלכנו על החזקה בכדור באזורים מסוכנים בשביל לסחוט פאוול ולהגיע למצב נייח. כן. רויאל ופדרו פורו עשו עבודה נפלאה בהיבט פורו הזה, הביא שם כדורים נהדרים. כן, גם בהגבהות פנימה, אבל גם בזה שהם כאילו, לא יכולנו לשחק אנג'בול בתשעה שחקנים עם מסירות, גם בגלל שהיינו תשעה שחקנים וגם בגלל שהיה לך את דייר כמוביל כדור, במקום את ון דה ון ורומרו. אז כן ראינו שינוי במשחק ההתקפי, באנג'בול ההתקפי, כשהכדור אצלנו, שכאילו בוא נביא את הכדור לאגפים במרחק סביר מה-16, ונסחט שם פאוול ונעשה מצב נייח. שבראשון היה את השער שנפסל של דייר, ובשני היה את ההגבהה הזאת ללולו, כן. לבנטנקור. אז כן הייתה גמישות מחשבתית, עכשיו שאני נזכר זה כאילו בחלק ההתקפי, במה קורה כשהכדור אצלנו, כשהכדור אצלם לא הייתה גמישות מחשבתית. כן, טוב, אז אני חושב שכל המבט הוא יהיה למשחקים הקרובים, כי אנחנו בלי רומרו לשלושה משחקים. מדיסון, כאילו, לא ברור עדיין כמה זמן הוא יהיה בחוץ. אודוגי לא ישחק נגד וולפס. למזלנו הוא קיבל צהוב שני ולא אדום ישיר, ואז זה רק משחק אחד. וונדן ון, שזה לא נראה טוב. שמעתי, כאילו, קראנו בטוויטר כל מיני אנשים שאומרים שזה משהו שהוא יותר מאיזה מתיחה באמסטרינג, וזה משהו קצת יותר חמור. היום ראו אותו במתחם אימונים בלי קביים ודברים כאלה. בוא נגיד, אנחנו נהיה, במינימום. עד ינואר כנראה נהיה בלי במינימום. ונדלמן, כן. כן. אז איך אנחנו הולכים לשחק, וגם פורו שלא יתאמן היום, אז איך אנחנו נראה את הקבוצה ביום שבת נגד וולפס, כאילו איך אפשר לשחק בלי שחקני הגנה, בלי שחקנים כל כך משמעותיים, חנן, כאילו זה בלי רומרו וונדן ון שהם שני הבלמים, כאילו הם הכי טובים, שני הבלמים הכי טובים שלנו, אבל הם משני הבלמים הכי טובים העונה בכלל באנגליה, וגם בלי אודוגי, ודייביס עדיין לא כשיר. מי יהיו השחקנים בכלל, כאילו, איך משחקים ככה? אני חרד מעצם השאלה, אתה מבין? כאילו, מה עם ססניון, כשיר? כל המחשבה סביב הדבר הזה זה brain fart ענקי. כאילו, תתאר לך, רגע, גם היה כתוב משהו פורו, נכון? שהוא לא כן, כן, יתאמן פורו היום. לא יתאמן.
כן, כן, אז אבל בוא פורו רגע זה נבנה את מכה. זה. אז בואו נבנה את זה טוב, רגע. צד ימין ויקריו יש לך את בשער, הוא ויקר יכול להיות גם, בשער, הוא יכול להיות בלם גם, הוא ראינו אותו. מתפקד, כן. שיחק בלם נגד צ'לסי. כן. עם הכיסאות גם, ראית שהם פחדו שם. צד ימין נגיד את רויאל, כי מי עוד? כן. דייר, הויביארג, אויברג כנראה. בלם או פיליפס? את האמת אני אומר יאללה, כאילו נזרוק את פיליפס, אולי כזה הוא ירצה להוכיח את עצמו ונראה איזה משהו, אבל גם, לא יודע. אם הוא יתחיל עם ובשמאל, אחד וישנה מהר מאוד. בוא נגיד ככה, אם זה לא יעבוד. כן, יכול להיות. מה יש לנו בשמאל כאילו? אין, אין יש אף לך אחד, דייוויס אם הוא יהיה פתאום כשיר, אבל לא או נשמע שהוא יהיה כשיר. דייוויס או אתה שים את יודע, ג'ונסון? זהו, אתה מתחיל לחשוב על אתה קלעים. יודע, זה יכול להיות אפשרי, אבל אין לך אפילו את רישרליסון עכשיו. לא, אז הנה, תקשיב. למה, ג'ונסון צד הוא ימין, נכנס לניתוח כבר? כדי? הוא בחר להיכנס לניתוח. בשריר כן. החשק אני מבין. בפופיק, הוא נפצע כן, תכף, בפופיק. תכף נדבר על זה, על הבחר הזה, אבל בסדר, שזה כאילו קיצור בושה, בואו זרמו איתי רגע, צד ימין ג'ונסון, הקישור זה קיבלתי, הקישור שלנו, נכון? כולם שם בלופ. כן. עוד או יותר. ובשמאל רויאל, אז בנטנקור על חשבון מדיסון, לא סלסו, אתה לא בוטח בו, או שהוא ייפצע גם כן. הוא לא פצוע כאילו? אני אף פעם לא אין לי בונה, מושג. מבחינתי הוא פצוע בדיפולט, כן. הדיפולט זה, זה רולטה, מה יוצא היום? פצוע, לא ויש לנו פצוע. את איך קוראים לו? וליז הזה, לא? נכון. כן. בום. אבל אם ג'ונסון בימין, מי בשמאל? כאילו, דונלי, איך כולו, קוראים לו מהנוער? מעלים שחקנים קולוס, מהנוער. מיקי מור, השאלה אבל אם לא עדיף קולוסבסקי אנדררייטד, כמגן. כי יכול ראינו אותו להיות, טיפה. כן, יכול להיות. תשמע, יש בעיה קשה, ומה שכן, אפשר לומר שבוודאות אנחנו נראה, זה אנג'בול. אתה זאת מאמין אומרת, שתראה אנג'בול גם עם כן, דייר וככה? הוא לא יהיה יפה, כי אתה הוא לא עכשיו שם, יעבוד, כנראה. נכון, אבל אתה לא תראה כאילו סגנון משחק אחר, כי אם בתשעה שחקנים נגד צ'לסי, המשכת לראות שיטה, לא, את אבל האנג'בול, אני לא מסכים עם אתה זה, כי... תראה את זה גם נגד וולפס. אבל כן, אבל יש לך את יום שלישי, רביעי, חמישי, שישי, להכין את הקבוצה למשהו אחר. אתה לעומת, חושב אתה חושב שכאילו אתה תראה סגנון משחק אחר שמתבסס אולי אני- על, לא יודע, כדורים ארוכים או לא על כן, פוזיישן? משהו אחר, כן, איזשהו אני שילוב לא כזה. מאמין שאנג'י יעשה את זה. אני מאמין שאיזשהו שילוב שונה, אני לא יודע מה בדיוק הוא מתכנן, אני לא יודע מה כדאי בכלל עם הסגל שחקנים, כי אנחנו לא יודעים אפילו מי יכול לפתוח. אבל אני חושב אנחנו, שהדבר הכי משמעותי שראינו באנג'בול העונה, שגורם לזה לעבוד בצורה כל כך יפה, זה מדיסון. מדיסון נמצא שם בדיוק בנקודות שבמשך שנים מאז שאריקסן ירד ביכולת סלש עזב, לא הצלחנו להביא אותם. משהו שם נתקע בין ההויברג לבין הקיין כל הזמן, וקונטה ניסה לשנות את זה עם סון, שסון היה יורד כזה למטה ומנסה וזה לא עבד וכל מיני כאלה, ומדיסון פשוט עושה את זה מדהים, הוא נמצא בכל מקום במגרש, הוא חד בטירוף, יש לו את הכל באמת, שחקן מושלם, נכון. ואם ולך הוא לא עכשיו, משחק. וזהו בדיוק, לך עכשיו תשחק אנג'בול בלי זה, אז אולי באמת אפשר גם פה לעשות איזו החלאה של בנטנקור, לא סלסו, אתם חושבים אולי שנראה 3 בלמים? קשה לא, לי להאמין. לא. אני יודע, אני ראיתי שהוא שיחק בעבר, אני חושב בנבחרת אוסטרליה הוא שיחק ככה עם 3 בלמים, וגם אני לדעתי חושב שהוא איפה ימשיך לרכז את מרכז המסה בקישור. כי אם אני מסתכל על הסיבה לשחק עם 3 בלמים, זה בוא נגיד דייר ופיליפס, ואז אתה שם את אויברג שם, והוא כאילו יכול לנוע מהבלם טיפה שער קדימה, אחורי. כן, וגם זה שם את קולוסבסקי כשחקן שיכול באמת להיות כמגן, בתור, בחמישייה הגנתית, כאילו יהיה לו הרבה יותר קל להיות ווינגבק, מאשר מגן שמאלי או ימני קלאסי לדעתי. תיזהרו שנייה לא להקים ממה שאני הולך להגיד עכשיו, אבל תתארו לכם את דייר, מגן ימני אינברטד. לא, האמת, אבל מי הבלם? פיליפס עדיף, ואויברג? אני כל אחד מעדיף במקום לראות, דייר. מעדיף לראות את דייר דווקא
הקשר האחורי, כמו שהיה בימים היפים עם פורץ'. יכול להיות, אני לא פוסל את השלושה בלמים. כאילו, אני לא יודע, אני לא יודע מה כדאי, באמת, בגלל, אני... זה לא זה הולך להיות באמת, כיף. זה באמת תלוי מאוד אם מדיסון ישחק או לא. כי לא אם, רק מדיסון, גם נכון, פדרו לא, אבל פורו. אתה יודע שכאילו, כל אחד פה משפיע. נכון, אתה יודע כאילו עם מה אתה אמור לעלות, אבל מדיסון זה השחקן היחידי שאתה אומר שהוא משפיע מאוד בצורה משמעותית על החלק ההתקפי שלך. כי בלעדיו אין, כאילו, הכל על סון. זה, הוא יצטרך לקחת כדור מהחצי ולרוץ. אני חושב שבנטנקור, בהיעדרו של מדיסון, בנטנקור יכול לקחת 70% מהעשייה שלו, מהעשייה ההתקפית שלו. 90 דקות בנטנקור יכול לשחק? אני לא חושב. אני לא יודע אם הוא כשיר ל-90 דקות, אני כן חושב שהוא יפתח בשבת. אני חושב שגם ביסומה צריך קצת זמן ספסל, בשביל לחזק לו את הצמות קצת, כי הוא חווה ירידה אדירה. כן. אנחנו כאילו השתפכנו פה עליו אני חושב בתשבחות שהזכרתי את זה, והשוואות לדמבלה. בשני הפרקים ובמשחקים, האחרונים אני חושב שהזכרתי את זה כן, שהוא חווה ירידה. וזה ממשיך, נכון. הירידה ממשיכה, אז אני חושב שאין זמן טוב יותר להכניס את בנטנקור לעניינים, ועל הדרך גם לנער קצת את ביסומה. אז כאילו יש פה פאזל שאנחנו תכלס לא יכולים אפילו לנסות להרכיב אותו, כי אנחנו לא באמת יודעים אם מדיסון ישחק כן או לא, אם פורו ישחק כן או לא, כי כרגע זה בגדר ספקולציות. את הוודאויות של רומרו, ון דה ון, ודוגי, שלא ישחקו, אנחנו יודעים שמי שיהיה במקומם זה רויאל, דייר ואויבר כנראה, כן. ומה שאני אומר זה שאני לא רואה מצב שאנג' מוותר על האנג'-בול, אני חושב שעדיין נראה את אותה הנעת כדור, זה פשוט לא יהיה כיף, כי יהיו יותר עיבודי כדור, יהיו יותר התקפי לב, ויכול להיות שאפילו, אתה יודע, וולפס יהיו שם לנצל את זה, הקוריאן גיא. אני רוצה ללכת, זו שאלה של אוהד. הוא שאל אם האם ראוי לשחק אנג'-בול בלי שחקני בול. הוא מזכיר שקונטה נכשל כי ניסה לשחק כדורגל של קונטה בלי שחקנים של קונטה. והאם נראה את אותו כדורגל כשדייר מניע כדור תחת לחץ מאחור, כאילו ראינו, הם ילחצו את דייר. מה דייר כן, יחזיר לוויקריו ומה ויקריו, אנחנו נראה פה הופעה של אוגו לוריס, ולא את ויקריו. אני חושב שאתה תראה אנג'-בול. אתה תראה אנג'-בול, אתה תראה, תטוף. אני חושב שנופתע מזה שדייר כאילו יותר טוב באנג'-בול ממה שציפינו, אבל יהיו הרבה התקפי לב, זה טוב, לא שאתה יהיה מצפה כיף. שזה ייראה כמו חרא וזה יוצא, לא יודע, גוש פחם, אתה אומר, אוקיי, זה נראה כן, יותר טוב. נכון. שמע, אלא אם כן אתה באמת, כאילו הסיכוי היחיד שנראה משהו נורמלי זה באמת אם נראה איזה שהם שחקנים מממשים פוטנציאל כאילו במקסימום, כמו הויברג לדוגמה. הויברג הוא כן, שחקן שיכול להיות חושך ומצד שני הוא גם יכול לעשות לך משחק. כן. בנטנקור אש של שחקן והפוטנציאל שלו הוא מדהים והוא יכול לגמרי לקחת לך כדור ולקחת אותו קדימה, אבל באמת יש את העניין פה של חזרה מפציעה מאוד מורכבת, כאילו 90 דקות באינטנסיביות מטורפת שהמערך הזה דורש ממנו. לא יודע, יש פה כל מיני כאלה משתנים שלא ברור מה יקרה איתם. לא יודע, ההצלה שם של אויברג על הקו הייתה מרגשת, איזה נכון. גבר, אני גם אגיד. התגובה לא, שלו גם מרגשת. נכון, כן. וכזה דבר יכול להכניס אותו, אתה יודע, תראה, ל... הדבר האחרון שאפשר להגיד על אויברג שהוא לא מחויב. כאילו, הוא עולה מהספסל, הוא משחק פחות, והוא נותן באמת 200% כן, ממנו, מעצמו. אז כאילו, אין לי טענות אליו מבחינה הזאת. אה, איפה הוא ישחק? כאילו, אנחנו מדברים על זה שהוא ישחק בלם והכל. הוא לא בלם. הוא לא שיחק אף פעם כן. כבלם, אבל מבחינת ההיגיון אצלנו איכשהו זה משהו שיכול להתאים. אני לא בטוח. אני לא יודע, אולי כן יהיה עדיף את פיליפס, שאנחנו גם לא יודעים איך הוא. זה מה שהופך את זה מזכיר לי אם יש בבית פאזל של הילדים וחסר איזה חתיכה, אנחנו פשוט מעיפים את הפאזל, כאילו לא מתחילים להביא פאזל אחר ולהתחיל לחבר את זה וככה וככה.
ככה אני מגיע למשחק הזה למה בוא בשבת. נעשה ריסטארט לעונה. אני רוצה לשמוע את אנג' מבקש משחק חוזר. לא יקרה. לא, הוא אמר בדיוק את מייט. ההפך כן, במסיבת עיתונאים. יש קלאס. כן, כן, וואו. יש ארטטה, יש קלופ ויש קלאס. אנחנו בצד הנכון של ההיסטוריה. תגידו, אבל בואו רגע ניכנס לזה. בקרב של ארטטה מול קלופ, מי הוונקר היותר גדול? קלופ. קלופ כי אתה הוא יודע, פשוט יותר זמן בדיוק, כי יש לו יותר פזם בוונקריות. כן, לגמרי. כי מבחינת שנאה אני שונא את ארטטה הרבה יותר, הוא פשוט משהו בפרצוף שלו נורא כן, מעצבן. קלופ אני מעריך אותו, כאילו כמה שאני לא סובל אותו אני יכול להעריך אותו. מאמן ממש טוב. על הקריירה, כן. כן, אבל כאילו ארטטה, מבחינת וונקריות, קלופ כאילו, מה היה את המשחקים האלה שהוא דיבר על הרוח שהשפיעה על הכדור, הרוח הייתה נגד כיוון ההתקפה, וכאילו דברים שזה, משחקים בשבת בצהריים. כן, ואיך שהוא הגיב לניב דוברת אז, שהוא כן. שאל אותו משהו, לא, זה ליגה אחרת של וונקריות, אבל ארטטה בדרך הבטוחה לשם. אני בטוח שעוד 5-6 שנים הוא... שנה הבאה הוא מגיע. כאילו מה, אחרי יום שבת, כאילו ההתבכיינות הזאת, וממשיך, הוא דיבר גם היום משהו, וגם היה איזושהי הודעה כלפי של המועדון, משהו עושים איזשהו פעולות נגד השיפוט, עבור השיפוט, לא יודע, משהו, לא, היה יותר מדי דברים היום כדי להתעסק עם זה, אז, אבל בחצי עין כזה ראיתי את זה. לא, אבל גם התשובה של ארטטה היום, הדבר היחיד שראיתי, זה גם היה, כאילו, כל המוסיף גורע, משהו כזה. הוא אמר איזה משהו, כאילו, לא, כאילו כששאלו אותו, אז הוא אמר, לא, אני צריך להגן על השחקנים שלי, זאת הייתה התשובה כן. שלו. אני מגן על השחקנים, הקבוצה מגנה עליי, משהו כזה, איזה אני מגן על גבר, אה? הקבוצה. אכבר גבר, ארטטה. כן, בוא נראה אותו תופס קו ברמאללה, חנן? עכשיו הוא פרסמת איפה הוא. אולי אמא שלו לא לא, יודעת איפה הוא. אני לא, זה הכל ספקולציות. אה, אני טוב, לא רוצה להגיד באיזה צד של המתרס ארטטה היה, כאילו נראה לי שהוא היה בצד הפלסטיני אם כבר, אבל... טוב, זה המועדון, אתה יודע. זה זה וייבים כאלה. כן, וגם השורשים המועדון לא תומך. הספרדיים, ספרדים הם ידועים הוא לא, טוב, השאלה אם הוא קטלוני או לא, אני לא יודע מאיפה הוא. בטח בסקי כזה. וואנקרוני, אני חושב, משהו באזור שם. האמת לא הזכרתי את זה בהתחלה, אבל שהיה לנו שיחה עם מנכ"לית טוטנהאם, ומי שראה בפייסבוק וגם בטוויטר, אז כאילו קיבלנו קצת תשובות וכל מיני תגובות לדברים שהעלינו מולם, אז יהיו פעולות שאנחנו נעדכן בהמשך. הפגישה חיובית, אני לא אכנס לזה פה כי זה ייקח הרבה זמן ואנחנו כבר איזה שעה ויש לנו מלא שאלות לענות עליהן. אבל קבוצת פייסבוק שלנו, בטוויטר שלי, מי שרוצה לקרוא את הסיכומון שעשינו, אז מוזמן, היה שיחה טובה, ואנחנו נמשיך לעבוד עבור המועדון אוהדים, וכל מי בוא נגיד שאפשר לומר שביחס לשאר מועדוני הפרמייר ליג, אני מרגיש שבכל מה שקשור ליחס למועדון האוהדים הישראלי, אנחנו נמצאים בטופ 2 או 3 בליגה, מבחינת הקשר עכשיו, והיחס, כי אם לא לפני מקום כן, ראשון. לפני נכון, כן לא, עכשיו כן. נכון, בסדר, כי יש אנשים שנלחמים את המלחמות בתוך המועדון אוהדים, ויש גם פוליטיקות מבחוץ וכסף של נפט, שיש מלא זה, אבל כיום, בפוזיציה הנוכחית, אני דווקא מרגיש אופטימיות ושיפור כן. באספקט הזה. אני יכול לקחת קצת קרדיט על זה? שלא, אתה לא אתה, מרשה לי. כן, תודה. אתה אוהד לגמרי, לא, כן. אתם לא, יש הרבה אנשים נלחמתם בחזית ההסברתית, מה שנקרא. שעשינו גלית דיסטל, בום. רק בצורה טובה. כן, עשיתם אלה טראבלס. כן. יוסף חדד, אני יותר. טוב, אלון רצה שאני אשאל את השאלה הזאת, הוא היה אמור להיות פה, אבל רגע, עברנו לשאלות, או שכאילו בגלל עדיין שאלון לא, בין פאנליסט, לבין. אז כאילו הוא מקבל כזה פינה נפרדת? כן, זה כאילו איזשהו מעברון כזה.
אז אוקיי. אלון לא מרגיש כל כך טוב, אז הוא בחר לא להשתתף. או, או. אני מכיר עוד כמו מישהו ריצ'רסון, לא? בדיוק, יפה. עוד מישהו שבחר לעבור ניתוח באמצע העונה ולא לעבור אותו בקיץ. כי יש לו, כמו שאמרנו, פצע בפופיק, או משהו שם. יותר גרוע ממה שרומרו עשה עם הפגרת נבחרות. איך זה אני הרבה איתך? יותר, מאוד מרגיז אותי, כאילו, אני בטוח שאנשים יגידו, מה, אתה מגזים, כמו שאז אמרו לנו על רומרו, אבל אני נתתי גם בטוויטר את הדוגמה ששקיל אוניל, שהוא פעם נפצע לקראת סוף העונה, בפלייאוף או משהו, נפצע ברגל, באחת האצבעות, ורצו שהוא יעבור את הניתוח בקיץ, וזו התקופה ששקיל אוניל היה, כאילו, הכי טוב בעולם, זה, עושה מה שהוא רוצה, והוא אמר, לא, בקיץ אני נח, אני עושה את זה, מטייל, אני פה ושם, נפצעתי בעבודה, אני אעשה את הניתוח בעבודה. והתחילה העונה, ואז רק הוא עבר את הניתוח, ותמיד הוא אמר שהוא, כאילו, הוא הצטער על זה, כי זה לא משהו שהיה צריך לעשות כלפי המועדון שלו, כלפי הפרנצ'ייז והכל. וזה מה שרישרלסון עושה, אבל רישרלסון לא שקיל אוניל, הוא לא עשה שמינית ממה ששקיל אוניל עשה, הוא לא טוב במקצוע שלו כמו ששקיל אוניל היה, היי, בוא, יש לו מספרת במונדיאל, תן לו. אני חושב ששקיל אוניל היה עושה מספרת, אתה חושב? הוא היה מסוגל. או, מייצר מכתש על הדשא כמה, שם. כמה סלים רישרלסון שבר? זאת השאלה. תשמע, זה בזוי לדעתי. אני כאילו אומר, בטח שזה בא, ההודעה יצאה אחרי המשחק. כן, הוא גם אמר 8 חודשים הוא סובל מזה. כן, אז כאילו מה, אחרי המשחק היה חשוב לך דווקא עכשיו, אחרי ההפסד לצ'לסי, להגיד אני בוחר לעבור את הניתוח? משחק שהוא לא זה, שיחק בו גם. כן, לא, זה ממש כאילו, אני חושב שהוא, אחרי זה אין לו מקום יותר במועדון. הדבר היחיד, שאולי, אם אני רוצה לשים את הכובע של פרקליט השטן, אני יכול להגיד, תשמע, הוא בתקופה רעה, והוא אומר, אני בכל מקרה לא בפורמה טובה, אולי אני אעשה איזה טיים אאוט, וגם פיזית יהיה לי טוב יותר. אבל אני חושב שזה עדיין לא מצדיק את זה, כי אם הוא סובל 8 חודשים, אז למה הוא לא עשה את זה לפני? בדיוק. אני לא יודע כמה זמן הולך להיעדר, זה משהו שלא הודיעו עדיין, אבל כאילו ראיתי גם איזושהי קונספירציה כזאת, איזה שהוא שמע, אז אחרי שדלה עלי פרסם את הרעיון איתו שיש לו בעיות מנטליות, אז פתאום גם רישרליסון דיבר על זה שיש לו בעיות מנטליות, ולפני Mm, שבועיים, שלוש, פורסם שסון שיחק איזה 8 חודשים עם פציעה, כל עונה שעברה, היה פצוע, ובקיץ עבר ניתוח, כי פשוט לא יכל יותר מזה, בדיוק כשנגמרה העונה הוא עבר ניתוח כדי להחלים כמה שיותר מהר, ושפתאום גם הוא, רישרליסון מדבר על זה. איי, סון. אז זה ההבדל, כאילו, סון רצה לחזור כמה שיותר מהר, ורישרליסון מחליט ביום הכי גרוע כאילו שיכול להיות. ביום כן. שאיבדת 2 שחקנים לפציעה, ואיבדת 2 שחקנים בכרטיסים אדומים, ושיש לך בחלק הקדמי כבר את פרסיץ' ומנור שפצועים. אז כאילו, היית אני יכול... חושב שהסיפור מאוד ברור דווקא, אוקיי. מאוד ברור. במשחק שראינו, בצורה שאנג' שיחק 9 שחקנים, בפנטזיה אני רואה איך מר ריצ'רליסון יושב על הספסל ואומר רגע, 9 שחקנים, קו הגנה גבוה, צריך איזה חלוץ ממש טוב שיודע להבקיע מלא שערים ומאוד מאוד מהיר ויודע להתמודד מול לחץ של בלמים פיזיים. בול, הוא זה אני. הוא מכיר מישהו כזה? כן, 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 את עצמו כמובן. אממה, בראש של אנג' בדיוק קורה הפוך. צריך מישהו מהיר, צריך מישהו שיכול להתמודד, אני צריך מישהו שיודע להתמודד עם נבדלים, והוא אומר, רגע, לא, זה לא ריצ'רליסון, חבל שאת ואליס לא שמתי בסגל. הוא לא היה בסגל? לא, לא יודע. לא. וואלה. נשאר על הספסל, מאלה שלא עלו, נשאר לו בריין חיל, צ'רסון, לו סלסו ופורסטר. איזה חבורה. ומה כן. שקרה ברגע הזה, זה שפשוט בתוך המוח של ריצ'רליסון היה קצר. לדעתי זה כל הסיפור, וקצר צריך לנתח.
כאילו, אתה אומר, הוא הבין שאין שלא בונה עליו יותר, אז הוא אמר, יאללה, פאק איט, אני הולך להוציא גימלים. כן. רק שהדיסוננס לא פגש אותו ברמת האחריות האישית עדיין. הצורה שהוא אמר את זה, זה נורא, יכול להיות שזה איזה lost in translation כזה, אבל זה באמת, כאילו, זה מרגיז נורא הצורה שהוא התבטא, איך אני בחרתי לעשות את הניתוח עכשיו, אני סובל מזה 8 חודשים. זה, זה מה שמרגיז, כאילו, בן אדם סובל, סבבה, תעבור ניתוח, אבל הצורה שהוא התנסח, זה מה שגורם לי פה, נראה לי גורם לכולנו פה להיות עצבנים על זה. טוב, אז מה שהתחלתי להגיד, לפני שהגענו לרישרליסון, זה שאלון, שלא נמצא פה, ביקש שאני אשאל את זה, בגלל האדומים והפצועים, את מי היינו מגייסים למילואים למשחקים הבאים? יכול להיות שחקני עבר, כמובן. אז חנן, בתור אחד שעושה פה מילואים, מי היית, למי היית קורא להגיע למשחק ביום שבת? קהל שפסקל צ'ימבונדה. אנחנו לא חייבים צ'ורלוקה? מגן. צ'ורלוקה, וואו, רגע, איך קראו לקרואטיה ההוא? היה לנו את הקרואטיה ההוא בהתקפה. קרנצ'ר. קרנצ'ר, אז קרנצ'ר גם הייתי מביא אותו. מה, במקום מדיסון? במקום ריצ'רליסון אולי. למרות שהיה בצד ימין. קרנצ'ר, נראה לי היה בשמאל, לא? כן? לא זוכר כבר. אז אבל, עוד יותר טוב. אבל כאילו, צריך זה בלם. כל הגנג של רדנאפ. כן, ובמקום מדיסון אתה מביא את רפה. כן, אבל רפה של היום, עם הכרס. הוא עדיין יותר טוב מלוסלסו, הוא עדיין שם אותם בחיבורים, לא צריך לרוץ בשביל לבעוט חופשי. ומשתיק את הקהל. וואו. אני חושב שאין ספק שזה צריך להיות לדלי. כאילו כן, בסוף, האבדה הכי גדולה ממשחק בצ'לסי זה מיקי ון דה ון. נכון. כי ההיעדרות היא הכי ארוכה, והמהירות שלו בהגנה היא התעודת ביטוח שלה, בשביל לשחק אנג'בול, בשביל לשחק גבוה. וכשאתה חושב על בלם מהיר, אתה נזכר בטאקל ההוא נגד רובן של לדלי, ואתה פשוט חייב שחקן כזה. כן, אני מסכים שאין ספק שצריך בלם. 2, 3, 4. יש ינואר, שאלו את זה בשאלות, אנחנו נגיע לזה. אני בטוח שיש שאלות רכש. אם לא, אני אשאל אותך, אל תדאג. סבבה. איזה בלם, אבל גם צריך מגן שמאלי, אז אולי הייתי מביא את גרד בייל. הוא כבר דני היה... רוס, אתה יודע דני שדני רוז רוס. בן 33? וואו, די. הוא פעיל עדיין? הוא פעיל, נכון? לא נראה לי, הוא היה בפודקאסט של המועדון השבוע, או אתמול, כזה דיבר על השער בכורה. הוא גם אמר, ראיתי שהשחקן הכי underrated בטוטנהאם, שהוא מכיר. נו, תנחשו, אנדרוס טאונסון. תנחשו. אנדרוס טאונסנד. לא, חנן, אוקיי. תנחש. underrated? סיגורדסון מתקופתו? או משהו? אני אתן רמז למי שרואה את הפודקאסט ביוטיוב. אני עושה סימן עם היד. סיסוקו? כן, אשכרה? הוא אמר שסיסוקו underrated. לא נכון. כן. אני לא, והוא אמור להיות פנדיט או משהו כזה של סקאי או טוקספורט, אני ערף מהו. אפשר איי. להאמין למשהו שלו. כן, כרגע אין לו מועדון. כן. אבל הוא לא פרש רשמית. אבל הוא כבר לא רלוונטי מאז, איזה 5 שנים כבר לא רלוונטי. כאילו לא משנה. בן 28 הוא כבר. לא משנה, זה וייבי. כן. טוב, אני הייתי מביא כנראה את בייל שהיה באצטדיון ביום שני, כמגן שמאלי. הוא צוטט, אני לא יודע אם זה פייק או לא, אבל קראתי בטוויטר שהוא אמר שהמועדון הכי גדול שהוא שיחק עבורו היה טוטנהאם הוטספר. באמת? אני לא יודע אם זה היה פייק או לא, אבל... הוא אמר שהוא רוצה רק טוטנהאם, כאילו שהוא המקום היחידי שהוא אוהב והוא מחובר זה טוטנהאם. זה כן, אבל... המועדון הכי גדול זה כאילו כן, יכול להיות מצחיק. שזה הטרלה. כן. שזאת עקיצה לאנצ'לוטי וזידן. כנראה. טוב, אז בוא נעבור לשאלות שהן לא של אלון. שאלה של איציק איתך.
נראה שלמאמן אין תוכנית ב' למקרה שמשהו משתבש, איך להתמודד עם כל הפציעות וההרחקות. טוב, אז דיברנו על זה שבועז אתה אומר הוא ילך עם האנג'בול. אני אומר איזושהי החלאה כזאת שלא בטוח שתהיה טובה, אבל איזושהי החלאה כזאת. גם זה כי נורא קשה, כאילו במהלך משחק להחליט איך להתמודד עם משהו כזה, זה לא משהו רגיל הרי מה שקרה. אז להגיב, כאילו הייתי נותן לו ליהנות מהספק הזה של צריך, התמודדות. צריך להפריד גם, כי לאנג' יש תוכנית ב' בדרך כלל, וראינו במהלך העונה כבר חילופים שקורים במחצית, נכון. כשהוא לא שבע רצון. אני כן חושב שהוא מגיב טוב, אבל יש הבדל בין תוכנית ב' לבין שינוי תשתיתי של איך אני משחק, שזה אנחנו לא נראה. מה גם שגם אם יש לך תוכנית ב', מה שקרה מול צ'לסי זה משהו שמצריך תוכנית ג' ד' וה' גם, כי כאילו, באיזה עולם היינו מדמיינים שיהיו שני אדומים ושתי פציעות. כן. זה, משום מה, שני אדומים זה משהו שאתה יכול לתאר, כי זה קרה כבר לפני, מה, חודש? באותו אצטדיון? כאילו, מה הסיכוי? ונגיד העבירה הראשונה זו אותה עבירה, פחות או יותר. כאילו, כן. כניסה כזאת אחרי ניסיון לגעת בכדור, או נגיעה בכדור, תלוי את מי שואלים. טוב, שאלה של טרלן אלייב, האם במשחק היה יותר בדיקות ור מהניצחונות של צ'לסי? אה, בוא... יפה, זו עקיצה יפה. ונראה לי והתשובה היא גם, כן. אני מאמין שכן, אני לא יודע כמה ניצחונות יש להם, שתיים, שלוש, כמה יש להם? העונה יש להם ארבע ארבע. ניצחונות. היה איזה כן, 7 בדיקות, לא? כן, היה מלא הייתה גם בדיקות. בדיקה אחת שהייתה 2, אז כן. כן, מה, בדיקה הבדיקה כפולה. של האדום. בפנדל זה היה 3 בדיקות נראה לי כבר. היה נבדל, היה, היה נבדל, היה פנדל על סטרלינג, ואז היה וגם זה את שזה אדום. כן. כאילו כן. סטרלינג לא היה פנדל. אגב, העבר די מציל את סטרלינג מלהיות מורחק לדעתי. הוא נפל למה? איזה 7 פעמים בתוך הרחבה. הצגות, כן. וכאילו, כן, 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 כן. הם כל כך מפחדים לתת את הצהוב או לתת את השריקה, אז הם נותנים אל העבר לבדוק את זה, והם לא נותנים את הצהוב. איך- כן. כאילו, תחשוב על אז עם מוריניו, עם הגיף המושלם. כן. אני לא בטוח שהוא קיבל צהוב על ההצגה הזאת. הוא לא, כי זה היה אמור להיות צהוב שני, נכון, אבל ואז אז כאילו זה עולם של עבר, מציל אותו לדעתי. חד משמעית. טוב, אור שמר שואל אם אנחנו היינו עולים עם שלושה בהגנה במשחקים הקרובים. אז אנחנו באותו ראש, נראה לי, אני ואור, כי זה מה שאני הצעתי. אתם פחות חושבים על זה, אבל בוא נראה מי מכיר את אנג' יותר טוב. מייט. עמרי ניר, איפה משיגים התלהבות כמו של פורו? שאלה טובה. נראה לי שבוע שעבר אמרתי את זה, כמה אני אוהב את הצ'סט באמפס שלו, שהוא מתלהב אחרי טאקל טוב. אז מה נותנים מישהו מכם יש לו שורשים פורטוגלים? הוא ספרדי, לא? ספרדי. ספרדי? לא פורטוגלי? כן. כן. או לא? וואי, פדרו פה ספרדי. אז אני אמור לדעת. כן, מה אבל הוא לא הוא מחבל שיחק, ה... הוא בא כן, מספורטינג, הוא כזה שיחק, כן. הוא לא אבל בסקי, והוא לא הוא לא לא מחבל קטלוני. הוואנקר, כן, ולא מחבל הוואנקרוני של ארטטה, כנראה מהאזור שבהם מגדלים גברים עם כהונס. מעניין איזה אזור זה. איביזה כזה. ואיפה ההתלהבות? שיהיה בריא, מה, לעזוב את ההתלהבות, שישחק בשבת, שימשיך להתלהב. טוב, שמואל חי ימיני אומר, יותר נכון, בואו לא נמדוד את פוסטקוגלו על משחק אחד בדרבי, בואו לא נתחיל להאשים אותו יותר מדי האשמות על משחק אחד. מה דעתנו? לא אין פה מאשים אף אחד אותו. בכלום. אני אני לא חושב חושב שמישהו מאשים אותו. אני לא רואה סיבה להאשים אותו. חוץ מאתה, בועז, אתה האשמת אותו שהוא לא היה צריך לשחק. לא, הייתה לי ביקורת, אבל אני חושב שבכללי אני לא יכול... כאילו, זה ביקורת בדיעבד, שוב, אמרתי את זה איך שהתחלנו לדבר על זה. אני לרגע לא חושב שהוא, כאילו, אתה יודע,
אני גם אני, חושב שמעבר לזה זה לא עניין של ביקורת על המשחק עצמו, גם על זה דיברנו, אלא על העתיד, ופה זה כבר נכנס לתחומי התקציבים ורכב. ואני לא אגיד שמות, אני יכול להשאיר. טה-טה-טה-טה. אנחנו, יהודים לא נכנסים ביהודים בתקופה הזו. אבל אם הוא לא יהודי באמת. או... אגב, אם נחזור רגע לשאלה הקודמת, אם יש מקום שנשמע עם הרבה ביצים שאתה יכול להיוולד בו, כן, אה, יש מקום אחד נראה לי בספרד שיש לו את השם הזה, דון בניטו, או, אני שם הוא בדיוק גם נולד, פתחתי את המפה. שם הוא נולד. קרוב לגבול עם פורטוגל, לא, מה? איזה, ליד אקסטרמדורה, יחסית. זה או כאילו שאנחנו לא מרחק באותו של, מקום. לא, אדון בניטו, ליד הגבולים, יחסית, כן? אתה עולה על כביש N430, מגיע למרידה, אחרי זה לבדחוס, ואז אתה כבר בפורטוגל. נסיעה של... עכשיו יואב, אוקיי, כן, צודק. בוויקיפדיה זה הראה מקום אחר. בטח יואב יושב ואומר, אני הייתי שם, טיילתי שם כן. עכשיו. כרמל בדיוק עשתה, פתחו שיחה. שם סלינה, אימנתי שחקן שם, קניתי אותו לטוטנהאם במנג'ר. טוב, סתם. אגב, יואב במילואים וזה מה שהוא עושה, משחק מנג'ר. מקווה שלא פגעתי בה, שהמפקד שלו לא שומע או משהו. טוב, שאלה, אז, כאילו, אז אף אחד לא מאשים את אנג', יש לו מספיק קרדיט כדי להמשיך לעשות מה שהוא רוצה, כל עוד זה עובד. אבי זכריה, הוא שואל למה זה מגיע לנו? חנן, בתור המיסטי מפה, למה זה מגיע לנו? קטע יוהרה. איך קוראים לזה באנגלית? הוברס? משהו כזה? כן, כן, היבריס, היבריס. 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 זהו, עפנו זה הכל. קרוב היבריס. מדי לשמש. היו יותר מדי תשובות לא נכונות על השאלה כן ווי. אנשים לקחו את זה מהומור למקומות רציניים, והקרמה החליטה לחזור אלינו כמו בומרנג מאוסטרליה. כן. אוקיי, אז אני אקח, זה ייקח, טוב, כן, בועז. אני בכלל קראתי את השאלה הזאת אחרת. כאילו, אמרתי למה זה מגיע לנו, אז אני אומר מה, להיות כאילו מקום שני בליגה עם אה, הפסד אחד מתוך 11 משחקים. יש לי תשובה וואלה, לזה, באמת אני לא יודע למה מגיע לנו כל הטוב הזה. מייט. זאת התשובה. בדיוק. אז אני אלך לשאלה של יוסי הראל, שקודם כל מודה לנו על הפתיח בפרק הקודם. אה, אז כמו שאמרתי בפרק הקודם, תודה לך, יוסי, ובכלל לכל מי שמשרת. אה, והוא אומר עכשיו שאפשר לשאול גם למרות ההפסד, ההרחקות והפציעות, חנן, זה בדיוק בשבילך. could we? אני חושב שהתשובה ברורה, ברור שלא. Surely we can't. surely we maybe can. טכנית עם הנקודות יש דיבור שאפשר להישאר ליגה, לא? אז we can, לגמרי, we can. כמה אנחנו? 26? העניין תעשה זה לך עוד שהתחתית 13. כל כך גרועה השנה, שנראה לי כבר הבטחנו את ההישארות. יש שם וואו, קבוצות עם כן, זה 6 מטורף. וכאלה לא עושות כלום. 4 נקודות, שפילד וברנלי. וואו. שפילד עם 4 אחרי הניצחון. כן, וואו, וברנלי עם 4, ובורנמוס עם 6, ולוטון עם 6. מטורף, זה 4 קבוצות, כאילו זה לא שתי כן, צריך קבוצות. להוריד השנה, צריך להוריד השנה 4 קבוצות. קיצור breaking news we can. יפה, סגרנו. זה פעם ראשונה, תחשוב מה זה, אפשר ללכת לים. בנובמבר אפשר ללכת לים, הבטחת הישארות. יפה. טוב, אופיר מנה שואל כמה נקודות מוציאים מחמשת המשחקים הקרובים. יש לנו וולפס חוץ, וילה בית, סיטי חוץ, וסטהאם בית וניוקאסל בית. הוא אומר שלא אוף, יותר מחמש. אז כמו מה זה שאמרנו, 5? זה ניצחון ושתי תוצאות תיקו. או 5 תיקו. וואו, כן, זה מתסכל. אתה קונה 5 תיקו? אני לא. לא, לא, מה פתאום? וסטהאם בית, כן. וילה ניוקאסל בית, בית, נוקאסל בית, מה זה, אתה חייב לנצח אחד מהמשחקים האלה. כן. אני חושב אני כן, כן. אני קונה, כאילו מה זה קונה, כן? מי אני? אבל כאילו אני חושב תהיה בטוח ש... בעצמך, מה זה מי אתה?
לא, מי אני כאילו בתור טוטנאם, אבל כאילו הפסד אחד מתוך החמישה האלה הוא יהיה, נקרא לזה סביר, לגיטימי, מתקבל, להפסיד לסיטי בחוץ. השאר, אני חושב שעם איך שאנחנו נראינו עד עכשיו והמנטליות, תיקו ניצחון, כנראה פחות ניצחונות בגלל בעיות המצבה שהתעוררו במשחק האחרון. אני איתך, כאילו ראינו קבוצות פחות טובות, בתקופה פחות טובה, מצליחות להשיג נקודות מול קבוצות אחרות. מהמם. אין סיבה שיש לנו עדיין מספיק שחקנים טובים. נכון, המשחק הקרוב יהיה הכי קשה כנראה, כי זה יהיה גם בלי אודוגי. כל הפרק אני קורא לו בשם אחר, פעם זה אודוג'י, פעם אודוגי, אני צריך קרא להחליט בשם מתישהו. הפרטי שלו, מה הבעיה? דסטיני. אז נהיה בלי דסטיני, שזה משמעותי, ומדיסון בספק, ופורו בספק גם כן, אז וולפס יהיה מאוד קשה, אבל בווילה בית, עם האנרגיות של המשחק בית, את האמת, אין לי מושג באיזה שעה זה אפילו, זה גם אחרי פגרת וולפס, נבחרות. 2:30. לא, וולפס כן, אבל וילה, שלא אה, נסלטו אותנו עוד פעם בשישי או בשני. וילה אה, זה ביום ראשון, ב4. יום ראשון לארבע זה קלאסי נגד וילה. היסטורית, במשחק הזה בשעה 4 יש תוצאות דרמטיות. כן, נגיד שערים בדקה 93, לימס של יציע חוץ, כן, עם אבל יד זה שבורה. בבית. כן, כן. בסדר, עכשיו אתה יודע, הלימס עכשיו הם בבית, הם לא בחוץ. פעם זה תמיד היה בחוץ, עכשיו זה בבית. תכלס מספרים 10 נקודות יכול להיות אחלה, לא? כן? 10 מ-5 זה מטורף, אני הולך על 10. זה מטורף. ואתה מדבר פה על חטא היוהרה. כן, לא, אנחנו מדברים פה על 10 עד סוף נקודות. העונה אולי. אני חושב שכאילו זה לא... אני... ביום שני זה הרגיש לי כאילו הכל קורס. כאילו פשוט אחד אחרי השני, הכל, הכל מסביבנו נופל. ואני לא יודע, עכשיו כאילו איזשהו... יש באיזושהי אופטימיות, כאילו... קצת כנראה זה נרגע. איך שהמשחק הזה נגמר, אז... ועם אנג' והכל, הוא ידע איך להכין את הקבוצה, אני לא יודע איך זה יהיה, אבל וולפס יהיה מאוד קשה, וילה כבר אנחנו נראה, אחרי הפגרת נבחרות זה יראה יותר טוב. ואולי לוונדן ון, הוא צעיר, אולי פתאום יש לו איזה אמסטרינג, השתלת חלופי. אמסטרינג. כן, תשמע, סטטיסטית אנחנו נקבל בשורה טובה השבוע לפני המשחק. כאילו, יש כל כך הרבה אופציות לבשורות רעות, לפחות בשורה אחת טובה נקבל, סטטיסטית. סניון חוזר לכשירות. זהו, אני מקווה שהסטטיסטיקה גם תהיה מתובלת בקצת מזל, וזה לא יהיה משהו בסגנון הזה. לוריס, כשיר שוב, ראיתי באפליקציה של פוטמוב, שיש אינדיקציות על שחקנים פצועים, שכאילו כתוב על לוריס, מתי הוא צפוי לחזור. אז על כל שחקן, אז כתוב, a matter of days. וואה, כן, מעניין. קאמבק מרגש לעמדת המגן השמאלי. כי אם לאוגו יש משחק רגל כמובן משובח, אבל יכול להיות שהוא יכול מאוד. להיות שוער וויקריו בלם, מה שדיברנו על זה. יכול להיות אופציה טובה. טוב, שאלה של שרון דוידוביץ', ידידנו. מי זה? השרון דוידוביץ'. שרון, האיש והנאחס? האיש שאחראי על הפציעות. אני כן. אתן רקע לשאלה שלו. בפודקאסט בשירות פוד מלכותו, הפרק הקודם שהיה, שרון ובן, אני מקווה, אני אתן לכם פה פרסומת, אז אני מקווה שאני אקבל איזשהו צ'ק הביתה, אתם יודעים איפה אני גר. אז זה הפודקאסט של הפרמייר ליג בישראל, המוביל והטוב ביותר. אז הוא אמר אחרינו. לא, של פרמייר ליג, אנחנו מדברים רק על אוקיי, טוטנהאם. אוקיי, כן, כן, אוקיי. למרות שדיברנו קצת על ארסנל, אבל לא, זה עדיין לא נחשב. אז הוא אמר מתי הפציעה של טוטנהאם תגיע ואיך יתמודדו ומה נעשה והכל, וכאילו כמו הנאחס שהוא לפעמים, למרות שהוא אומר שאין דבר כזה נאחס, אז זה קרה והכל קרס, כמו שאמרנו, שתי פציעות, הרחקות, הכל, כל מה שיכול לקרות קרה. אז הוא שואל מי הבא שיפצע? מי, את מי אתם מקריבים? או מי אתם מאמרים? בועז, נתחיל איתך. אגב, יש לי פה רולטה רוסית, אם אתה רוצה גם ללכת על זה. כדי לנחש מי... מי הבא שיפצע? אפשר, לא יודע, אולי את הלנד לפני המשחק נגד סיטי.
אפשר ללכת לכיוונים של נחס אני הפוך על הפוך על הפוך. חשבתי אצלנו, מי ייפצע. אתה רוצה ללכת לכיוון הזה? אני בטוח שלזה הוא התכוון, אבל אתה יודע, בשביל להילחם בנחס, אתה צריך להשיב בנחס. כמו אני לא יודע fight איזה, fire with fire? כן, אני לא יודע איזה קבוצה שרון אוהד, אבל כי הם באמת מטיבים להיות מאוד אובייקטיביים, הם כאילו כל שנה בוחרים קבוצה אחרת שם בפוד, נכון? כן. פעם הם אגב, הפוד של... אני אתן להם את הקרדיט על הפרק האחרון שהם עשו, והם בחרו את אני לא יודע אם זה הרבעון או שלישון, הרכב הרבע עונה, השליש עונה. בן המציא שם איזשהו תאריך או משהו, אז הם בחרו שם הרבה מאוד שחקנים של טוטנהאם, כאילו אין שחקן העונה, מאמן העונה, עד עכשיו הפתעת העונה זה טוטנהאם, וכאילו מדיסון שחקן העונה עד עכשיו, והכניסו את ביסום על ההרכב, הכניסו והוציאו אמנם, את מיקי, את אודוגי, את ויקריו, כאילו ממש נתנו קרדיט, אז אולי אם היינו מנצחים, הם היו נשארים כפוד אוהדי טוטנהאם, ואז היה לנו באמת תחרות, ולא היינו אתה יודע, מפרגנים להם כנראה. אתה יודע מי נפצע? אבא? מי? וזה בשבילך, חנן. קח קצת כמויות של נחס, ככה, ללכת לישון איתם. אנג' נפצע. אבא? למה? כי בגלל אנחנו שזה נייט כובשים קלאב, גול ניצחון דקה 94, והוא רץ לחגוג עם השחקנים ומותח את האמסטרינג. כמו קלופ. גם ככה אומרים שהוא דומה לקלופ בדברים מסוימים. אתה חושב שהוא פציעה של הוא אנג' זה מסוגל חזק. לרוץ? אה? הוא מסוגל לרוץ נראה לך? אנג'? כן. כן, יש לו את ה... זה נכון שהוא כבר, יש לו dead bod במצב מתקדם, אבל אני חושב שיש לו את זה עדיין. יש לו את הטאץ' שהוא יכול להיראות קליל. אני חושב אה, שהשאלה צריכה לחזור כאילו בצורה הפוכה, אני חושב ואני זורם איתך בו, אז אם נגיד שרון עושה עכשיו פה איזה כתבה יפה על אנג', אלא אם כן כבר היה עשה. כבר הוא ופספסתי, עשה, הוא כן? עשה. וואו, טוב, אני באמת מחוץ לעניינים תקופה. לא, הוא מודה שהוא אחד האנשים שהוא הכי אוהב, כאילו, זה אנג'. וואו, אין, פה טוב, אוהדי טוטנאם, אני אומר לך, יש לנו תחרות, אני לא הולך לפרסם את זה, אני מוחק את השאלה הזאת. לא ניתן לשרון לנסות לגנוב לנו פה אז קרדיט. אחרי מה שאמרת זה נראה לי די ברור שאנג' זה שהולך להיפצע. או לחטוף איזה דיכאון כזה, ואז אתה יודע. אולי, כאילו, אם נפצע לנו שני הבלמים שהם הכי חשובים, הקשר הכי חשוב, המגן השמאלי היחידי בסגל, לא, לא, אל תגיד את זה. מי שזורק כיסאות, ומי שמאחוריי בתמונה, אוי ואבוי, כן? אנחנו נראה את פורסטר. אוי אין לי ואבוי. ספק שאנחנו נראה את פורסטר באיזשהו משחק גביע. אין גביע בקרוב, אבל אנחנו נראה אותו משחק בגביע כדי שיהיה פנדלים. כדי שנראה שאם הוא יודע ליפול. אז כן, תהיו מוכנים לזה שוויקריו ייפצע. מקווה שלא, אבל. טוב, נעבור לכמה שאלות אחרונות. יונתן סנדרס שואל אם בחלוף 5-6 משחקים הקרובים נרגיש צורך להתנצל בפני אריק דייר, או שמא נרגיש שהוא הרס לנו עוד עונה. אתם רואים סרט שאנחנו מתנצלים, שאריק דייר הולך לעשות את מה שרויאל עשה עונה שעברה? לא, אני חושב שבסוף לא, אנחנו נודה לאריק דייר על זה שהוא כאילו נתן את החותמת הסופית שאין שום מצב שמאריכים לו חוזה. לך תדע אם הגול הזה פתאום... ושחייבים בלם בינואר. אם זה כבר זה מה בקשה שצריך, מוגזמת. אם זה מה 5-6 משחקים עוד צריכים להבין, כדי להבין שצריך בלם, המצב שלנו רע, המצב של הבעלים רע. טוב, אני לא חושב שאנחנו נתנצל בפני דייר, וגם אם הוא יביא עכשיו 6 שערים ב6 משחקים, אנחנו מבטיחים לא להתנצל בפניו. אז אין מה לדאוג. ג'ואל ניב, 24 מהטוויטר, שואל, מה אנחנו חושבים על החגיגות של ג'קסון בסוף? בועז עבד כי בתור. ימלוך. עבד כי ימלוך, לפלף. לוזר, אפס. מה אתה חושב שאתה גבר מול 9 שחקנים? מול דייר בלם ואויברג בלם בקו הגנה גבוה? מי אתה? אתה כלום ושום דבר. אנשים קברו אותך, אתה תירשם
בדפי ההיסטוריה בתור השחקן שנתן 3 והתנדף. אפילו לא one season wonder, אתה one game wonder. אתה כלום. אנשים יגידו ג'קסון, והבן אדם הראשון שיקפוץ להם לראש זה מייקל ג'קסון, זה ג'קסון מרטינז. זה זה, המועל ברעננה שכולם הולכים אליו לעשות את הברית מילה, בטוח כן, מישהו באזור אתה מכיר. ג'קסון האחרון שאנשים יחשבו עליו. נראה אותך נרכב בשיפולי הפנטסי, בתחתית הטבלה, וזה מה שאתה. ואנחנו עוד ננקום את נקמתנו בסטמפורד ברידג'. אני רוצה כאילו סון ומדיסון ישימו בסטמפורד ברידג' ויחגגו מולו, כמו כן, שתמיד רצינו עם הדארטס, ואז יעשו לו כמו ואז עשו סיום, מה הוא עשה שם? את זה של כשיא רונלדו. של רונלדו. ואז הוא עשה זה חגיגה, זה היה נראה כמו חגיגות של ויניסיוס נגד מרין, מהליגה כן. השמינית ששיחקנו נגדם, שהוא הבקיע הנה, שם. עוד אחד, כן. אתה אפילו לא תהיה ויניסיוס, אתה תהיה פחות ממנו. ואתה יכול לגזור את הקטע הזה ולפרסם אותו בטוויטר ולתייג אותו, בתור הפריוויו לפרק הזה. אז בוא תעשה את זה באנגלית, או עם תרגום. טוב. וואנקה. טוב, שאלה אחרונה של אביב אריה לוין. עכשיו שהסיוט הנורא של כולנו התגשם, מה אנג' ולוי צריכים לעשות כדי להגיע לחלון העברות בינואר מוכנים להעמיק את הספסל? חנן, מה צריך לקרות? או מה הם צריכים לעשות? אני חושב, אני. כן, לא, זה ברור, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לתת פה איזושהי מתודה סדורה, לראות איך אנחנו מגיעים לזה. אני אופציה חושב, אחת זה לפזר מלא דגלי פלסטין, ולקוות שתגיע איזו השקעה קטרית מסיבית. אופציה שנייה זה באמת לעשות קצת אאוטסורסינג, אני חושב. כאילו לשלוח את דייר לעשות עבודות אינסטלציה, לתת לרויאל ככה באמת להקליט כמה שירים וזה באיזשהו חוזים כמו אימג' רייטס כזה, ואז באמת ככה להכניס איזושהי הכנסה נוספת מהצד ולגרד בלם. יש לכם עוד רעיונות? לקחת את... כן. לא, תן, רציתי לשאול שאלה. לגרום לדניאל לוי ללכת. זה נראה לפתור הכל. אתה חושב שדניאל לוי צריך ללכת? אני חושב שאנחנו הגענו, קצת נשכח העניין היה מחאה נגד דניאל לוי, כי הביא את אנג' ואנג' הביא, כאילו הגיעו גם כמה שחקנים, ואנג' הפך את זה לדבר טוב מאוד, והכל נראה טוב, אנחנו היינו מקום ראשון, משחקים יפה, הכל התקפי וזה, אבל זה עדיין אותו דניאל לוי, שכולם רצו להעיף לפני כמה חודשים, וזה אותו דניאל לוי שאתה מגיע עכשיו בלי בלם מחליף, וזה אותו כן, דניאל אבל... לוי שאתה כנראה לא תראה את הרכש בינואר שאתה צריך. אנחנו צריכים בלם שיעבור מדיקל בראשון לראשון. אתה רואה את זה קורה? אז בוא, אני לא יודע אם זה יקרה. יכול להיות זה לא יקרה בראשון לראשון, אבל יכול מאוד להיות שזה יקרה. אני כן רוצה להציע נקודת מבט אחרת. בסוף, אתה לא כזה רחוק מלהיות במצב טוב. ואם אתה מסתכל על לפני החלון הזה, היית במצב מאוד רע. ואני חושב שזה לא ריאלי לצפות שנעלה מ-0 ל-100 בחלון אחד. כן הגיע לך ון דה ון, שהוא רכש אדיר, וויקריו, שהם רכש 2 החתמות בחלון האחרון. 3, מדיסון. כן, מדיסון זה החלק הקדמי, אבל אם נסתכל על אוקיי. החלק האחורי, אז ויקריו וון דה ון, 2 החתמות אדירות שהביאו את החלק האחורי שלך ממצב של שייט גמור למצב מעולה. לא מצב מדהים, כי ברגע שיש לך פציעה או הרחקה, אז אתה שוב קצת בבעיה, אבל בחלון אחד לעשות את זה, זה לא רע. ואם יש משהו שאפשר להגיד, כאילו יש שם מלא ביקורת על דניאל לוי, אני חושב, אני לאורך כל השנים הערכתי אותו בתור איש מקצוע, בתור איש עסקים. אני חושב יש ביטוי שאומר שההצלחה יש לה אבות רבים, אבל הכישלון הוא יתום. אם יש משהו שאפשר להגיד על דניאל לוי, זה שכשיש הצלחה, הוא לא הראשון שקופץ לקחת קרדיט.
איזה וגם, הצלחה. לא, אז אני אגיד, וגם הרבה פעמים לא נותנים לו את הקרדיט, אם זה בתקופה של פוצ'טינו, שהיינו משחקים יפה, אז זה היה כמובן הכל פוצ'טינו, ואחרי זה, תחת קונטה, אז זה הכדורגל של קונטה, או שאנחנו מבקיעים ממצבים נייחים, אז זה שיש מאמן נייחים חדש. אני מקווה שיש פה איזשהו פאנץ' בסוף, כי... לא, אין פאנץ', אין אין? פאנץ', תקשיב, אבל מה, לא, כאילו... אבל כשהכל חרא, כשיש כישלונות, אז כל האצבעות מופנות ללוי, אך ורק ללוי, והוא לא בורח מאחריות. הרבה פעמים, גם בקיץ האחרון, הוא אמר, אנחנו פה בשביל לתקן את זה, אנחנו לא רוצים לקחת אחריות ולהביא את המועדון למקום אחר. הוא יש בי בקיץ הזה אמונה, אמר את זה, כי לפני כן הוא אמר דברים ולא היה איזשהו גיבוי, כמו אז אימנונו, אנחנו נשחק כדורגל התקפי, אנחנו נעשה את נכון, זה, אנחנו נעשה את אבל זה, ולא היה שום גיבוי נכון, למה הוא שהוא עשה, אמר. כן, אבל הוא עשה והוא נכשל, וסבבה שהוא נכשל, אבל הוא עשה שוב והוא הצליח. ועל זה אני חייב להעריך אותו, ואני כן חושב שכן נראה בלם בינואר. אני לא יודע אם זה יהיה מי שאנחנו רוצים, כאילו, אתה יודע, החתמת 70-80 מיליון, אבל אני כן חושב שאנחנו נראה בלם, ואני כן מעריך את לוי על איפה שאנחנו נמצאים כיום. כי גם כשהוא החתים את אנג' היו המון ספקנים. היו יותר ספקנים מאשר אנשים שנתנו לו קרדיט, נכון. ועכשיו שאנחנו נראים מדהים, כולם אומרים אנג'בול, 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 אבל יש עוד מישהו שחלק מההצלחה הזאת, וזה לוי. ואני לא רוצה להיות עיוור לזה, ואני כן רוצה לתת לו קרדיט, ואני לא יודע אם אני... בוא נגיד, אני אהיה לוי אאוט אחרי שאני אראה מה קורה בשני החלונות הקרובים. טוב, וניתן לו את הזמן הזה. גם כן. צריכים כבר, אתה מדבר על הרכש, זה הרבה פרטיצ'י שהביא חלק מהשחקני הרכש האלה. כן. ש... כאילו ברור שיש עוד גורמים שאחראים, אבל להגיד כאילו, אנחנו צריכים להחמיא לדני לוי על הכדורגל היפה של לא, פוצ'טינו, לא, לא, או על אני אומר המצבים הנייחים, או לא על הנגיחה. אני אומר שאפשר לתת לו קרדיט ביחד עם כולם, כמו שכאילו, הרי כשיש כישלון אנחנו הולכים רק ללוי. לא, לא נכון. הרבה פעמים הלכנו בעיקר. למאמנים, לשחקנים. אוקיי, ואז אתה הולך ללוי ואומר למה הוא לא מפטר אותו, למה הוא לא מעיף אותו, למה הוא לא קונה, למה הוא לא זה. אבל כשדברים כן הולכים טוב, אנחנו אף פעם לא מציינים את לוי. אני חושב שהביקורת הגדולה על לוי היא לא על הדברים האלה היותר קפריזיים. לפחות אני חושב פה בפוד דיברנו הרבה דווקא על הדברים היותר obvious לאורך זמן, כמו ווינקס, כמו דייר ואנדומבלה, נכון? כל מיני כאלה. ואני חושב ששם זה כן כישלון של לוי, כי יש, לא יודע, מסכים, יש לי מסכים. תחושה שהוא זה שמתעקש כן. על אני הדברים האלה. מסכים. הוא אני ממתג מסכים את עצמו כאיש עסקים, ובמקרים האלה הוא לא עשה עסקים טובים. אני מסכים לגמרי שהוא אחראי על המון מהכישלונות, אבל כמו שהוא אחראי על המון מהכישלונות, הוא גם אחראי על המון מההצלחות. ואם, כאילו, אני כמובן קורא להצלחות תקופה טובה, אבל כאילו כשיש תקופות רעות ותקופות טובות, לוי אחראי אליהם באופן שווה, זה מה שאני אומר. פשוט כאילו, הוא, הוא פשוט דיבר איתי והוא אמר שזה קצת קשה לו, כל הביקורת. אז אני מנסה, הוא שאל אם אפשר קצת לרכך את מחנה האוהדים. אז אני מנסה הכי טוב שאני יכול. מקווה שאתה מקבל שכר על זה. אופציות. כן. באיזי ג'ט. כן. טוב, שאלה נוספת של אביב, וזו שאלה אחרונה ונסיים איתה את הפוד. הוא שואל איך אתם יכולים להחזיר לי את האמון שההרכב בפוד ישיר We are Tottenham בסיום הפרק. נו, לא סתם הבאת את הרכב ההורים, כן, נכון? הרכב השירה בציבור. אז אז קח אותנו בועז. אביב, זה מוקדש לך. We are Tottenham. Super Tottenham. We are We are Tottenham. Tottenham. טוטנאם, From the from the lane. lane.
We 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 are are Tottenham. Tottenham. Super Super Tottenham. Tottenham. We are We are Tottenham. Tottenham. From From the the lane. lane. הדיליי פה ענק. כן, ממש. יאללה ביי.